את לא מבינה, נרשמתי השבוע גם לפילאטיס מכשירים וגם לאימונים הפונקציונליים. שילמתי זה 700 שקל בחודש, אבל הקיץ הזה אין, אני חייבת להפציץ ולהיות בשיא שלי. נו, אז מה עם האיש שאמרת לי שאת עוקבת אחריה? זאתי שאני עשיתי אצלה ליווי. דיברת איתה? לא, איזה. פשוט זה כבד עליי עכשיו כלכלית, ואני מפחדת לשים עוד פעם כסף ולא להצליח, שהכסף שלי ילך לפח. רגע, תני לי להבין משהו, לשלם 700 שקל, לשני סטודיואים, לקרוא את עצמך ולא לראות תוצאות, זה לא נקרא לזרוק כסף לפח? בסדר, מה הקשר? באימון אני ממש מרגישה שאני קוראת את עצמי ואני שורפת איזה 1000 קלוריות באימון. דבר היחידי שאת שורפת זה גם את הזמן וגם את הכסף שלך, כי לא משנה כמה תתאמני, בלי תזונה את לא תראי תוצאות. אני אומרת לך, אני מכירה את עצמי, אני תמיד נשברת בסוף. את נשברת כי את בדיאטת הרעבה. בליווי הזה הכל שפוי ואת אוכלת כל מה שאת אוהבת. בואי תראי, הנה אתמול למשל אכלתי המבורגר, והכל טוב, לא קרה לי כלום. טוב, את צודקת, מה אני אגיד לך? באמת נמאס לי להתאמן ולא לראות תוצאות. אני באמת צריכה מישהי שסוף סוף תלמד אותי איך לאכול נכון. הנה, אני עכשיו שולחת לה הודעה.